שאלתם את עצמכם פעם מה באמת עושים חברות וחברי הכנסת שאנחנו מצביעים עבורם? כמה השפעה יש להם? אז יש לי תשובה בשבילכם, ממש מהשנה האחרונה. בתקופה האחרונה, החיים של כולנו מנוהלים על ידי תקנות. תקנות שסוגרות או פותחות בתי עסק, קניונים ומסעדות, שקובעות אם נוכל להמשיך ללכת למשרד, ואם מותר או אסור לנו לחגוג עם המשפחה והחברים. התקנות האלה, שנקבעות מכוח חוק מיוחד מיולי 2020, מאושרות, על פי החוק, על ידי ועדה בכנסת. בדרך כלל, ועדת חוקה, חוק ומשפט. כן, שמעתם נכון. רוב המגבלות שחלות על כולנו ומשנות לנו את החיים מהקצה אל הקצה, לא מאושרות במליאת הכנסת על ידי 120 חברי כנסת, אלא מאושרות סופית באחת הוועדות, על ידי פחות מ-20 חברות וחברי כנסת. הנה למשל, ב-28 בדצמבר 2020, קיימה ועדת החוקה דיון מכריע על הטלת מגבלות נוספות להפחתת התחלואה. בין היתר, הוועדה קיימה דיון סוער על איסור הטייקאווי, שהוכל אז על מסעדות והקים קול צעקה גדול מאוד בציבור. סגר הזה... וכך, אחרי לא מעט ויכוחים, בחדר לא גדול, אי שם במסדרונות משכן הכנסת, אישרה קבוצה קטנה של חברות וחברי כנסת את התקנות ואיסור הטייקאווי איתן על חודו של כל אחד בלבד. ברוב של 8 מול 7 חברי כנסת. כל אחד בלבד של חברת או חבר כנסת שמייצג את הציבור שהצביע עבורו בקלפי, הכריע את הכף בוועדה ואישר סופית את התקנה שהשפיעה על חייהם של מאות אלפים. אלו אולי חברי כנסת שאתם לא מכירים, שלא תראו במהדורות, אולי אפילו לא תזהו אותם ברחוב. אבל ביום יום הם יגיעו למשכן, ישבו בוועדות, יעבדו, יקבלו החלטות על פי צו מצפונם וישנו עולמות. כי בשורה התחתונה, כל החלטות הכנסת, הצבעות במליאה, בוועדות, הצעות חוק, תקנות, הענקת חסינות, הקמת ועדת חקירה, דורשות רוב. ובסוף, למרות הכללים, הסיסמאות, המשמעת הקואליציונית, ההחלטה הסופית היא של חברות וחברי הכנסת. המסקנה היא פשוטה. מי שמצביע, דואג לשלוח לכנסת את האנשים שמייצגים אותו, ודואג להעלות את הסיכוי לקבלת ההחלטות שהוא מאמין בהן. על חודו של כל. זה הכל.